איך שומרים את המצגת? כדי לשמור יש לנו כמה אפשרויות. קודם כל, יש לנו פה את האייקון של הדיסק, זה הדיסקט שהוא מופיע. כמובן, אתם זוכרים שהוא גם מופיע למעלה במידה, ואנחנו בוחרים כאן באפשרות הזאת, הצגת סרגל הכלים מעל. אז ככה זה המקור. ואני, מה שאני בחרתי, זה שיהיה למטה. אז זה כפתור אחד. זה נקרא קובץ שמור, קיצור המקשים, Ctrl S. כשאני נוחץ פה על הריבוע הזה, אני מקבל את התפריט של כל אפשרות השמירה על העיגול המסוים, ושם יש לי שמור ושמירה בשם. הנה, כמו שאתם רואים כאן בתמונה הקטנה. אם אני הולך לשמור, זה בדיוק כמו האפשרות הזאת. בואו נראה, אני הולך לקובץ שמור, מיד הוא שומר, הוא לא שואל אותי שאלות, שום דבר. זהה לחלוטין כמו הדיסקט הזה. אם אני מקיש F12, שזה מקביל לתפריט הקובץ ושמירה בשם, אני מקבל את החלון הנעל. חלון הנעל הוא כמו שאנחנו נבוא לשמור בפעם הראשונה שאנחנו באים לשמור. הנה שם הקובץ ניו זילנד, ואנחנו כאן יכולים לתת שם אחר. כלומר, המקש F12 זה מקביל לשמירה בשם, הוא מאפשר לי לתת את כל הגדרות השמירה מחדש. אם אני רוצה לתת את השם מחדש, או את הסוג, סוג של קובץ אחר, אם אני רוצה להשיג תגיות למסמך כדי שאחר כך אני אוכל לחפש אותו, להיכנס כאן לתפריט הכלים, כדי להגדיר פה משהו, מה אני יכול להגדיר כאן בתפריט הכלים? למשל, באפשרויות כלליות, אפשר להגדיר פה שמירה סיסמה לפתיחה, אם אתם לא רוצים שאנשים יוכלו לפתוח את הקובץ. או כמו שאני עשיתי, אני עשיתי שמירה סיסמה לשינוי בקבצים שלי. כלומר, אני מעדיף שהקבצים יישארו בלי תקלות ולא תשחקו בהם, אלא תשתמשו בהם בלבד. תוכלו לפתוח אותם כמה פעמים שאתם רוצים, אבל לא תוכלו לבצע שינויים בלי ידיעת הסיסמה. אז זה כבר האפשרויות האלה של האפשרויות כלליות. כמובן שמספיק רק אחד מהם, או לפתוח או לשנות, ואם אתם עושים שקוד מסוים, הקוד נראה ככה כעיגולים, אז בפעם הבאה הוא מבקש פעם נוספת לחזור על אותו קוד. דבר אחרון שאני רוצה לציין בפניכם זה כאן. כשאנחנו באים לשמור את הקובץ, יש לנו כאן את האפשרויות האלה. איזה אפשרויות למעשה עומדות בפנינו? אז הייתי יכול לחשוב על כמה אפשרויות. דבר ראשון, אנחנו מדברים על 2007. בגרשת 2007 יש לי כאן PowerPoint Presentation, שזה המצב הסטנדרטי. תוכלו לפתוח אותו, לערוך אותו וכן הלאה. לקוחות שיש להם 2003 לא יוכלו לפתוח אותו. או שהם יתקינו איזה מין תוסף מיוחד שמאפשר להם מהאתר של מייקרוסופט, או שאתם מראש תדאגו לשמור להם את זה בגרסת 2003 Presentation, ואז הם יוכלו לפתוח אותו. אז למה לא תמיד? כי ברגע שאנחנו שומרים 2003, חלק מהדברים המיוחדים שעשינו ב-2007 לא יהיה נגישים. אי אפשר יהיה לערוך כל מיני טקסטים ואיורים וכן הלאה. אפשרות אחרת שאנחנו יכולים כאן לעשות, זה לפתוח אותו, לשמור אותו כשואו, PowerPoint Show. זה המצב כמו שאנחנו מקבלים היום במייל, PPS. כשאנחנו עושים דאבל קליק על קובץ שהוא PPS, הוא ישר מתחיל לרוץ. לא ניתן כאילו לכאורה לערוך אותו. כמובן שאפשר לערוך אותו, אם תיכנסו למצגת ותגידו לו קובץ פתח ותצביעו על קובץ כזה. אבל סתם קליק כפול, כמו בדיוק כמו במיילים שאתם מקבלים את כל המצגות, לא תוכלו לפתוח אותם. או כאן, אותו דבר לגבי 2003 PowerPoint Show. יש לנו גם אפשרות לשמור את כל המצגת כגיף, כאן, כ-JPEG או כגיף. מה מיוחד ב-JPEG, אם אני שומר את זה? אומר המחשב, אני הולך לשמור כל אחת ואחת מהתמונות כקובץ נפרד, כל השקופיות אתה רוצה או רק שקופית אחת? אם אני אעשה כל השקופיות, הוא באמת ייצר תיקייה שהשם שלה זה ניו זילנד, השם של הקובץ שאנחנו עובדים עליו, הוא ישים שקופית אחת, שקופית שתיים, את התמונה, כל מה שיש בשקופית הראשונה. רק החיסרון כאן שהרזולוציה, האיכות לא אידיאלית. אז מה סיכמנו? סיכמנו ש-F12 זה שמירה בשם, סיכמנו גם שאנחנו יכולים כאן, אם אני קצת מקטין, אז אני יכול לראות יותר טוב. דרך אגב, כל הדברים האלה אתם יכולים לשנות. מה הנושא, מי המנהל, מה השם החברה, וזה יהיה חלק מהפרטים של הקובץ. וסיכמנו פה שיש כל מיני אפשרויות שמירה. אפשר גם לשמור אותו בפורמטים נוספים. יש פה, אפשר ב-PDF, מי שמעדיף ויכול. אוקיי. וטמפלט גם, אפשרויות של תבניות, שאחר כך נוכל לפתוח את התבניות, ולהשתמש במצגת הזאת כבסיס למצגת אחרת.